יופי. אנחנו נמשיך קצת הלכות שדיברנו אתמול, ואז נעבור בחזרה ל... בואו נראה. זימן תפתת. אז רק נחזור על ההלכה. מרן כותב, צריך לספור את הימים ואת השבועות. מה זה? זה שאנחנו אומרים, תראו, רבותיי, יש לנו את זה כמעט בכל הלכה והלכה. אם הוא עשה ככה, בדיעבד לא מעכב. אז אם ככה, את חצי ההלכות אתה יכול למחוק. לא, נכון, כל דבר אתה תגיד, תראה, נכון שאם בדיעבד זה לא נורא, וכל דבר בדיעבד לא נורא. מחקת את כל ההלכות. נכון. אלא שאנחנו צריכים לדעת שזה אחד הדברים, וזה לא רק אחד הדברים, זה דבר שזה שכולל את הכל, אבל הוא נחשב לאחד. שמיום שחרב את המקדש, אין לקדוש ברוך הוא אלא ארבע עמות של הלכה, ועל זה הביאו את זה. אין לך מקום, אין לך הלכה שאתה לא מוצא בה מחלוקת. ומה העניין של הדבר הזה? כשהיה בית המקדש קיים, היה לנו מקום שנקרא לשכת הגזית. מה זה לשכת הגזית? שהיה שם גזים? מה זה לשכת הגזית? שמה ישבו הסנהדרין, וברגע שהיה מגיע איזו שאלה שהייתה, והסנהדרין היו מחליטים פסק, הלכה שצריך לעשות ככה. כביכול גם הקדוש ברוך הוא היה משנה את דעתו. כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו שאנחנו נפסוק את ההלכה. אם אתה לוקח איזה שליח, אתה אומר לו, אתה תלך, תעביר את הדבר הזה למקום פלוני, איך שאתה רוצה. אתה לא יכול לבוא אליו בטענות, למה נסעת קודם לפה, ואחרי זה לפה, ואחרי זה עשית את זה. נתת בידו את ההחלטה, איך הוא מבצע. גם פה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה ואמר לנו, אתם קובעים. אתם מקדשים את החודש, אתם הדיינים, אתם השופטים, באו וקבעו את ההלכה, קבעו את ההלכה. כמובן, יש דברים של טעות, כתוב אשר נסיח איתה, ואם כל עדת ישראל ישגו, ודאי שיכול להיות שיש טעות, טעות ברורה. אבל כשזה עניין של הכרעה, נתן הקדוש ברוך הוא את זה בידי עם ישראל. לכן, כשבאים בלשכת הגזית הסנהדרין וקבעו את ההלכה, גם אם יבוא החכם הכי גדול ויגיד ההלכה צריכה להיות ככה, מה הדין שלו? אתם יודעים מה הדין שלו? זקן ממראה על פי בית דין, הורגים אותו. ככה. ברגע שהסנהדרין פסקו, אין משא פנים לאף אחד. זהו. וכשהיה בית המקדש קיים, והיה לנו סנהדרין, לא היה בעיות. למה? יש שאלה? נו, יש כתובת. הולכים, סדר יום, 10 שאלות בהלכה. מה שהחליטו, נגמר כל עם ישראל. אין אשכנזים, אין ספרדים, אין שום דבר, אין הלכות, אין רמב״ם ואין שולחן ערוך ואין כלום. יש הלכה אחת, עם ישראל כולו, עם אחד, הלכה אחת, תורה אחת. נגמר. אף אחד לא יכול לשנות שום דבר. וכמובן, היו מתקנים תקנות, היו מתקנים ברכות,
היו מתקנים הכל. ברגע שהתחיל הסנהדרין, התפרקה, עזבה את לשכת הגזית, ואז התחילו המחלוקות. ואז התחילו המחלוקות. הרב הזה אמר ככה, הרב השני אמר ככה, נעשה מחלוקת. ולאט לאט זה התחיל להמשיך בכל ההלכות כולם, כיוון שהתורה התחילה להישכח, וכל אחד היה מפרש את דברי רבו בצורה אחרת, ולכן התחילו רבו המחלוקות בדבר. רק שנדע שעם כל המחלוקות, הקדוש ברוך הוא אומר, זה דברי אלוהים חיים וזה דברי אלוהים חיים. יש לך שני דרכים. כמו שנעשה מחלוקת רש"י ורבנו תם. כולם יודעים, יש תפילין רש"י ותפילין רבנו תם. מרן פסק בהלכה, אחד מהם חול. מרן פסק, אתה רוצה להניח רש"י ורבנו תם, אתה מניח את זה מספק. רק אחד נכון. השני, חול גמור. כלום, אתה לא מקיים שום מצווה. ודאי. יש תפילין אחד. מה פתאום נהיה שתיים? יפה, אז רק אחד נכון? אין, התורה אמרה תפילין אחד. אתה למדת, אתה אומר, אני נראה לי ככה. השני לומד, אומר, נראה לו ככה. נראה, נראה זה משהו אחר. אבל ההלכה היה הלכה אחת. עכשיו, מה פתאום נהיה שתי תפילין? מה פתאום נהיה שתי תפילין? אז נהיה מעלוקת. אז זה אומר, אני הולך לפי הרב הזה, זה אומר, אני הולך לפי הרב הזה, אבל רק אחד נכון. מי שמניח שניים, אין לו בעיה. מה אין לו בעיה? רק אחד אבל נכון. בדיוק. הוא מברך על שתיהם. לא, הוא מברך על שתיהם. הוא מברך ברכה אחת לשתיהם, וככה אומר מרן. ככה אומר מרן, הוא מברך על שתיהם, ומכוון שרק מה שהנכון זה הנכון. כן, השני רצועות בעלמא. אז עכשיו, וגם זה דבר פשוט, כי למה? כי אם לא עשית בדיוק את מה שצריך, זה כלום. כן, רבותיי, בכל ההלכות. בכל ההלכות כולם. אדם שלא עשה מזוזה כמו שצריך. נגמר, זה לא מזוזה. חסר במזוזה עוד. גם מזוזה, עוד לא מזוזה. אז כל ההלכה, אתה צריך לקיים את ההלכה בדיוק לפי ההלכה. לא עשית בדיוק, לא עשית כלום. עכשיו, יש לנו רש"י ורבנו תם. אחד מהם נכון? יפי, יפה, לפי רבנו תם, יפה, רגע, בוא, אני אגמור לך את השאלה. בדיוק, לפי רבנו תם לא עשית כלום. כן, לא עשית כלום, לא הנעת תפילין. רגע. אז לפי רבנו תם זה לא תפילין. לפי רש"י, התפילין של רבנו תם לא תפילין. אז מה עושים? טוב, אז מה? אבל יש לך, בכל ההלכה זה ככה. בכל ההלכה זה ככה. מרן כותב לך שהבשר הזה טרף, והרמ"א אומר, זה כשר. מרן אומר לך, נבלות וטרפות. מה זה משנה? גם רב... נו, אז מה, אבל מה, זה שני תורות? אני לא מבין מה אתה רוצה. מה זה משנה אם זה רש"י ורבנו תם? מה זה משנה אם שני רבנים ספרדים חולקים או שני רבנים אשכנזים חולקים? מה זה משנה? מה זה קשור? יש הלכה. הוא אומר זה טרף, השני אומר זה כשר. איך זה? זה מנהגים, מנהגים. לא קשור. אז עכשיו, כיוון שנהיה לנו המחלוקות, אז כל אחד ידבק ברבותיו. זה יצא כשר, זה יצא טרף, אין לך מה לעשות. אז ברש"י ורבנו תם, אחד מהם רק כשר. לא יכול להיות שיש שניים. אלא, שבא, כשנמצא ספר הזוהר, וגם בא האריזל, באו ואמרו, תדע לך, ששניהם הם טובים. כל אחד זה סוג תפילין. כן, יש בתורה שני סוגי תפילין.
כך בא אריזל ואמר, ואנחנו רואים את זה גם בזוהר. מאיפה יכול להיות דבר כזה? שהגמרא בעצמה אומרת, מקום יש בראש להניח שני זוגות. אז מה זה העניין הזה? מכאן בא הזוהר, רבי שמעון בר יוחאי, תנאים, אומר לך כן. הבן איש חי כותב, לא יודע בדיוק את המקור של הדבר, אבל בן איש חי כותב שממות משה רבנו ועד הגאונים, כולם הניחו שני זוגות. רק הדבר נשכח, ועכשיו נפלה מחלוקת בראשונים. אז הוא אומר, למה יש מחלוקת? כי גם זה נכון וגם זה נכון. אז זה למד בגמרא את הצד הזה, והשני למד את הצד הזה, אבל שני הצדדים נכונים. ככה אריזל גילה, וככה רואים גם בזוהר מפורש, הזוהר כותב, שניהם הצטריכו, שניהם קשרים, וצריך שני זוגות. צריך ככה וצריך ככה. שני דרכים בעבודת השם וצריך את שניהם. אז יש הלכות שאנחנו רואים ששני הדברים. עכשיו, יש הרבה רבנים גדולים שאומרים, כל מה שאנחנו רואים מחלוקות, זה כמה סוגים בדרך המצוות. אלה צודקים ואלה צודקים ואלה צודקים. בהרבה הרבה הרבה דברים. אז לכן, אנחנו, כשהיה לנו את הסנהדרין, היו פוסקים את ההלכה, היו פוסקים את ההלכה. היום הקדוש ברוך הוא כך, זה לא סתם, זה כך הקדוש ברוך הוא רוצה שהעולם יתנהל. זה יש בזה עניין ויש בזה עניין, בזה שכמו שאנחנו רואים, יש ראשי, זה מתקן דברים מסוימים. יש רבנו תם, זה מתקן דברים מסוימים. גם פה, זה שאלה מקיימים הלכה בצורה כזו, זה מתקן דרך מסוימת, וזה עוד מתקן דברים. אנחנו כולנו באים, יש לנו עניין לתקן את כל מה שקורה עם העולם, ואז העולם יגיע לתיקונו, ובעזרת השם יבוא מלך המשיח. לכן, זה הדרכים בעבודת השם. אז זה שיש את המעלוקות, הקדוש ברוך הוא עשה את זה שזה יהיה ככה. אבל יש בזה עוד עניין, זה מה שמסביר הבן איש חי. מסביר הבן איש חי, אומר הבן איש חי, פה הקדוש ברוך הוא נתן מקום לאדם להתעלות. להתעלות. מה פירוש להתעלות? הסברנו את זה כמה פעמים. אדם פועל, עובד. כולם אומרים, לא אוהבים להיות מתחת מעביד, נכון? כל אחד רוצה להיות עצמאי. כשאתה נהיה עצמאי, אתה אומר, הכי טוב אם הייתי שכיר. לא משנה. אבל כל אחד אומר, אני לא, אין לי כוח להיות, שיהיה מעליי בוס. אבל אדם פועל, עובד, נגיד פקיד בנק, בסדר? אוהב כסף, לא יסבע כסף. הוא פקיד בבנק. חושבים שהפקידים בבנק עשירים. טוב. מסכנים, הם רק סופרים את הכסף כל היום. אתה יודע איזה פסוק יש על הקופאים בבנק? נו? כן, מה רצה? למה? למה אתה חושב ככה? אני לא רשיש בעלה, אני אומר, יום יום מניחים אותה. אז בוא, מה זה? הבעלה כבר נגמרה, הייתה כבר מלפני שנים. גם הרב עובדיה בזמנו, אני זוכר, לפני זה כבר היה 30 שנה, שאז פעם אחת מוצאי שבת אחד בלוויין, הרב עובדיה אמר, בוודאי, יש עניין להניע גם רבנו אותם. החסידים למשל, שמעתי שמגיל או חתונה או משהו, הם עושים לכולם ראשי, החסידים, כולם מניחים ראשי ורבנו אותם. הליטאים הלכו בשיטת הגרא שמניחים רק ראשי. אבל מרן פסק לנו שירא שמיים יעשה את זה שניהם. אז הרב עובדיה בא בלוויין, אמר רבותיי, כולם יעשו גם רבנו אותם. אני זוכר, דיברתי עם איזה אחד שהוא היה מוכר קלף. הוא אומר, אתה לא יודע מה נהיה. כולם באו למחרת, תביא קלף של תפילין, רוצים לכתוב רבנו אותם. אומר, נהיה חוסר משווע. כי הרב עובדיה אמר להניע גם רבנו אותם. כולם
אמרו בוא נעשה רבנו תם, היה הרבה עבודה לסופרים. הרב עובדיה היה מניח? כן, כן. אבל הוא היה מניח אחד אחרי השני. הוא אמר שבתפילין הקטנות יכול להיות הרבה בעיות, לכן הוא אמר תעשו שניים. אבל כמובן שזה עניין שוודאי שיש הרבה הרבה תפילין שהן קטנות והן מהודרות. רק הרב עובדיה כמה שדיבר לציבור הנרחב, לא, לא, לא. המיקום בראש, יש מקום בראש לכולם. הבעיה, בראש לא הבעיה, יותר בעיה זה לפעמים ביד. כן, זה שום דבר. ודאי, זה לא רב. זה הלכה, זה... צריך להקפיד, כן? זה מה שהרב עובדיה היה מספר תמיד. עד שאומרים לו לרשע, טול כיסא מבין שיניך, אומרים לו טול קורה מבין עיניך. מה הפירוש? אומר הבן אדם לבש את התפילין בבית, רוצה לבש את התפילין בבית והולך לבית הכנסת בבוקר. אומר, הוא בא לצאת מהבית, יש לו מראה גדולה בכניסה, חצי שעה הוא מסדר את העניבה, והתפילין שלו נמצאים פה. זה הוא לא מסתכל. הוא שעה שלמה מסדר את כל הבגדים ואת העניבה, ושעתיים הוא במראה, והתפילין שלו מכאן. אז כמובן שאדם צריך להקפיד בזה, נכון? שהכל יהיה, כל דבר בהלכה זה מדוקדק. שעור, כזית, גרמים, כל ההלכה כולה מדברים על דקויות. דקויות, דקויות, דקויות. מה ההבדל בין טמא לטהור? סדק הכי קטן, חוט השערה, זה טמא, זה טהור. זה כשר, זה טרף. כל ההלכות שלנו ככה. אנחנו עם נבחר. אנחנו לא אנשים שאתה צריך לדבר איתם רק ב... אנחנו עם נאור, נבחר, דור דעה גדול. גם על הדקויות הכי קטנות, אנחנו יודעים לעמוד. חמץ במשהו. כל הדברים של התורה. אנחנו עם מובחר. עכשיו, בוא נסיים את העניין. אז כפי שאמרנו, ממות משה רבנו היו מניחים כולם שני זוגות. והעניין אחר כך נשכח. אבל הגמרא אומרת, מקום יש בראש להניח שתיים. אז אנחנו רואים שזה דבר ששני דרכים ושניהם טובים. עכשיו, הבאנו את זה מהבן איש חי שאמר, שהקדוש ברוך הוא בכוונה הביא את זה בצורה הזו, כי יש בזה עניין גדול. מה העניין גדול? אומר, אנחנו סיפרנו על הפקיד של הבנק, נכון? אמרנו, הוא פקיד בנק, רק סופר את הכסף, הוא לא נוגע בכלום. עכשיו, הפקיד הזה מסכין, הוא רוצה שהבוס שלו לא יפטר אותו. מה הוא עושה? הוא בא בזמן, כולם באים בזמן. הוא לא יוצא להפסקה של קפה כל 10 דקות כמו הישמעאלים, כולם אותו דבר. אז מה הוא צריך לעשות בשביל שהבוס יחליט שאת הפקיד הזה הוא משאיר ואת השאר הוא מוציא? כי דוגמה, עכשיו רוצים לעשות קסטוסים. רוצים, יש 10 פקידים, רוצים לפטר 5. אז מה, איך אתה תדע מה לפטר? מה עושה? מה, כולם רציניים, מה תעשה? אז בא אחד הפקידים, אומר, אני רוצה שהבוס ישאיר אותי, מה הוא עושה? הוא בא 10 דקות לפני הזמן. מישהו חייב אותך? מישהו ביקש ממך את זה? כן, אבל אני רוצה שהבוס שלי יהיה מרוצה ממני עוד יותר. או למשל, הוא רוצה שהבוס יעלה לו את המשכורת. אם אתה תבוא תגיד, תראה, תעלה לי את המשכורת. מה, כל רגע תעלה משכורת? מה למה אני אעלה לך משכורת? אבל כשאתה בא, אתה בא כל יום 10 דקות לפני הזמן. אתה עושה לו עוד עבודות, הוא רואה שהיה הרבה עבודה, אתה היית חרוץ, גמרת, עשית. בוא, סומת, שמע, זה פועל טוב. בוא, מה אתה רוצה? תנאים כאלה, כך. אתה רוצה עליה במשכורת? רק תישאר. יש עובדים, אתה מתחנן אליו, כך כמה שאתה רוצה, רק תישאר. יש השני, כך כמה שאתה רוצה, רק תלך. אז עכשיו, במה זה תלוי? מה העבודה של האדם שעובד? אומר, אדם שרוצה להתעלות בעבודת השם,
אנחנו רואים, יש צדיקים גמורים, הגיעו למעלות נשגבות. איך אדם מגיע למעלות גבוהות? כשאתה לא עושה רק מה שאתה חייב. יש אנשים, לא, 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 תגיד לי בדיוק מה ההלכה וזהו. זה כאילו הוא רוצה, הוא מרגיש עול כבד את ההלכה, רק בדיוק מה שצריך ואני גומר. יש בן אדם, לא, מה פתאום? תעשה לפני משורת הדין. כזית, אני לא יודע כמה זה כזית, אוכל שתיים. זאת אומרת, הוא לא עושה את זה בצורה שהוא כאילו מזלזל בהלכה, הפוך. זה לא סתם מחמיר, מחמיר, לא. הוא רוצה, הוא מבין שהוא עובד את הקדוש ברוך הוא בצורה הזו יותר טוב. לכן ודאי שהדבר הזה מועיל. לכן אומר הבן איש חי, הקדוש ברוך הוא עשה לנו את כל הדברים האלה בהלכה, שיהיה לאדם מקום להתעלות. אם לא היה שום מחלוקת, היה הלכה אחת, אז אין לבן אדם במה, איך אני ימשיך, איך אני אעלה. אבל כשאתה בא ואתה אומר, תראה, יש דעה מקילה, יש דעה מחמירה. לא, אני עכשיו אעשה את הדעה המחמירה. אבל מה, אתה מזבז עוד כסף, כן? אני אקנה יותר, זה כמו שאדם אומרים לו, תשמע, שני הרכבים זה אותו דבר. זה סוסיטה וזה מרצדס. מה זה משנה? שניהם מגיעים, שניהם ברמזור, שניהם אותו דבר. אגיד לך, לא, אני משלם פי 10, קונה מרצדס. מה? מה קרה? זה לא כסף לזבל? לא, מה אתה מדבר? תשמע, זה מה? רגע, ובעבודת השם מה אתה עושה? הרב עובדיה עליו השלום, היה תמיד מספר. אתה בא לאולם, היה בזמנו, זה כבר איפה, היום איפה הגענו. היה כמה עולה מנה? אמרו לו כמניין חי, היה אומר כמניין מת. כן. כמה כל מנה? 300, 400, 1,000 שקל מנה. אתה בא לקנות תפילין? הוא אומר לך, לא, מה? תביא הכי זול. אתה עושה בר מצווה לילד. על האולם אתה שם 100,000 שקל. תפילין אתה הולך וקונה לו הכי זול. אבל הבן שבע יוצא זול. איפה שכן? איפה שכן? איפה שכן? הבן הזה יוצא זול. אבל היה לו בסעודה יקרה. הוא שילם. אלא, זה מה שהיה אומר חכם עובדיה, היה אומר, נכון, אין בעיה. אתה רוצה לעשות אולם, אתה רוצה לעשות תזמורת, אתה רוצה לעשות מבזבז 100,000 שקל, בסדר. אבל גם במצוות תעשה, תיקע את התפילין הכי יקרות. כמה יכול לעלות תפילין הכי יקר? 5,000 שקל? ואתה מבזבז בכל 5 מנות, תתן לו על התפילין שלו. זה הסיפור שהיה, זה הסיפור שהיה שמה, שמה באחד המקומות בעזה. היה קבלן אחד, בנה שמה בית, שיפוץ של בית, 500,000 שקל. הקבלן הזה, אחרי שגמר לשפץ את הבית, אמר להם, תשמעו, תראו איזה כמה השקעתם. מזוזות, יעלה לכם כל המזוזות של כל הבית, 2,000 שקל. מה, זה בשבילהם כלום, כלום. לא, אל תשים מזוזות. הוא לא ויתר. אמר להם, אני שיפצתי בית, 500,000 שקל, השקעתי בבית. אני רואה את המשקופים בלי מזוזות, אני כאילו לא רואה דלתות. אמר להם, תשמעו, אני לא מוותר. יש לכם כסף, אני אלך, אני אביא לכם מזוזות, 2,000 שקל, אתם תשלמו. טוב, בסדר, תביא. אחרי שהיה מה שהיה, הקבלן הזה אמר, אני רוצה לשמוע מה עם המשפחה הזאת. הוא עבד שם חצי שנה, שיפץ את הבית, אומר, מעניין, נשאר משהו מהבית הזה או לא נשאר? בן אדם לפעמים, כשהוא עושה דבר, זה כואב לו שהוא טרח בדבר, אפילו שקיבל את הכסף שלו, כן? כמו שמספרים על הכור האטומי, שאז ישראל הרסה לאיראן, אז שני מתכנתים שעשו את הכל התאבדו. כי ראו שכל מה שהם עבדו במשך כמה שנים, הכל הלך לאבדון. אז זה השפיע עליהם והם התאבדו.
אבל אתם קיבלתם את הכסף שלכם. כן. אז עכשיו, הקבלן הזה אמר, הוא מתקשר, התקשר למשפחה. בדק, נשאל לו המספר, התקשר. אמר, מי יודע בכלל מי יענה? רואה עונים? אומר להם, מה, זה אני הקבלן. כן, מה אתה רוצה? אמר, תראו, אני רק רוצה לשאול, הכל בסדר איתכם? אמרו לו, תאמין לי, כל הבניינים, כל המבנים, כל הבתים שלידם, לא השאירו מהם כלום. אומר, הבית שלהם, באו המחבלים, הגיעו עד הדלת, חזרו. היה את המזוזות, ראו את המזוזות, יחזרו. אז אנחנו רואים... המילה מזוזה, זז, מוות. כן. אנחנו רואים, אדם משקיע. אין בעיה, תשקיע גם בקדושה. לכן, כשאדם רוצה להתעלות, אדם אומר, אני לא הולך קונה רכב פשוט. אני קונה משהו, ספה, הוא לא יקנה איזה ספה פשוטה. עשרות אלפים, הוא מבזבז, שהוא יוכל לשבת. מסכן, הוא לא יכול גם לשבת. אז עכשיו, איפה עבודת השם שלך? איפה עבודת השם שלך? יש תפילין יותר מעודר, לך תחליף, תקנה יותר מעודר. אבל מה, זה לא קשר? כן, זה קשר. והמכונית ההיא לא נוסעת? גם נוסעת. מה אתה צריך לקחת... מכונית הכי יקרה, אלא ודאי, כל דבר שהוא יותר טוב, הוא יותר מעולה, זה לא נקרא בזבוז. אז גם פה הוא אומר, הבן איש חי הקדוש ברוך הוא עשה לנו את הדבר הזה בשביל שנוכל להתעלות. אדם שהלך והשקיע וקנה תפילין עוד יותר מעודרות, המצווה תפילין שלו הרבה יותר גדולה. אבל שניהם הניחו תפילין, נכון? יש אדם, סיפרנו, אמרנו את הדבר הזה כבר כמה פעמים. כתוב בפסוק, ועבדתם את השם אלוהיכם. איך המשך של הפסוק? הוא ברך את לחמך ואת מימך. אנחנו התחלנו, ועבדתם, בלשון רבים, את השם אלוהיכם. פתאום, הוא ברך, היה צריך להיות, הוא ברך את לחמכם ואת מימכם. מה, אם יש 100 איש, הקדוש ברוך הוא ייתן לחם אחד? איך יכול להיות? אלא אומר, אתה בא לבית הכנסת, אתה רואה 100 איש, כולם באו לתפילה. טוב, כולם שווים או לא שווים? הוא אומר ככה, יש אחד, הוא מהבית הכנסת, מהבית שלו עד הבית הכנסת, לוקח לו רבע שעה לבוא. יש אחד גר, באותו הבניין, עזוב. זה שהוא בא לבית הכנסת, זה לא חוכמה, למה? במקום לריב עם האישה, הוא ירד לקומה למטה. אבל השני, כמה התאמץ עד שהגיע לבית הכנסת. אומר, השכר של זה והשכר של זה לא יכול להיות שווה. לכן, ועבדתם את השם אלוהיכם. כולם באים, עושים את אותו עבודה, אבל כשהקדוש ברוך הוא בא לתת ברכה, כל אחד ואחד, זה משהו אחר. לא יכול להיות שווה. למה? יש אחד, יש לו רק 10 מטר ללכת, אבל מסכן כואבת לו הרגל. כל פסיעה זה מוות בשבילו. והוא עשה השתדלות, ובכל זאת בא. אפילו שהשני הלך קילומטר, אבל ה10 מטר של זה יותר גדול מכל הקילומטר שהראשון הלך. הקדוש ברוך הוא מודד לכל אדם ואדם את השכר שלו ואת ההתאמצות שלו במצווה, וככה האדם מתעלה. ככה האדם מתעלה יותר ויותר. אדם זוכה יותר ויותר. יש אדם זכה לילדים, ברוך השם, שומרי תורה ומצוות, אבל יש אדם זכה לילדים, כולם תלמידי חכמים. מה ההבדל? יבוא אדם ויגיד, למה אני ככה? למה הוא ככה? ודאי. מה אתה השקעת? מה הוא השקיע? אז כמובן שכולם יודעים שאם אדם משקיע יותר, אז הוא מקבל יותר. ולכן, זה שאנחנו רואים, אפשר להחמיר עוד יותר בהלכה, ואפשר להדר עוד יותר בהלכה. זה לא בא בן אדם, מחמיר. לא, בדיוק הפוך. הקדוש ברוך הוא עשה את הדבר הזה בצורה כזאת, שאתה עוד יותר תעשה את המצווה יותר מיוחדת, ואתה מתעלה עם זה יותר. לכן, כמו כאן, אדם
צריך לספור ימים ושבועות. אז לכן הקדוש ברוך הוא לא אמר את שכר המצוות, כי אז אנשים היו עושים רק מצוות מסוימות, מה שאתה מקבל עליהם יותר, היה נהיה כמו מסחר. הקדוש ברוך הוא, כל המצוות, אנחנו לא יודעים את השכר שלהם. יש לפעמים מצוות קלות ביותר, אבל הם, כי המצוות זה כמו האדם, רמח איברים ושסה גידים. עכשיו המצוות, רמח מצוות עשה, שעשה מצוות לא תעשה. יבוא אדם יגיד, תשמע, זה יש לו רגל כזאת ענקית, והלב שלו כזה קטן, מה יותר חשוב? הרגל או הלב? יגיד, מה, אני רק לוקח את הלב, מה אתה רוצה? הרגל הגדולה, אני משאיר לך. רק את הלב אני לוקח, מה אני לוקח? כזית בשר. כל האדם הזה לא שווה גרוש. אז זה שאתה רואה, אתה אומר, זה גדול, זה קטן, אנחנו לא יכולים לדעת, גם המצוות. יש כל מצווה קשורה לעבר מסוים. אז אם אתה תתחיל לעשות חשבון במצוות, זה לא יכול להיות אף פעם, כי יש מצוות שהן קושרות את הכל. אז הקדוש ברוך הוא לא נתן את השכר של המצוות, אנחנו צריכים להשתדל לקיים את כל המצוות כולם. כל מצווה ומצווה, הערך שלה גדול מאוד, ובזה שאנחנו מקיימים את כל המצוות, אנחנו גורמים שכל האיברים של האדם, האדם יהיה שלם לגמרי במצוות, וכמו שכותב המערכו, שזה שאנחנו רואים אדם, אתה רואה את הבשר בדם, אבל הוא אומר, תדע לך, שכל אדם ואדם, זה לא הבשר שאתה רואה. אדם עכשיו מדבר, מי מדבר? הבשר שלו? בשר יכול לדבר? הנשמה שבאדם, הרוחניות שבאדם, היא מפעילה את האדם. ולכן, זה שאתה רואה את הבשר באדם זה כלום. יש מאחרי זה עומד, האדם עצמו, זה לא הגשמיות שאתה רואה. האדם עצמו כולו זה רוחניות. ולכן אנחנו צריכים לדאוג לרוחניות שלנו, לתקן את כל המצוות כולם שהרוחניות תהיה שלמה, ואז הגוף גם כן כולו יהיה שלם. לכן עכשיו על הלכה, מה רצה לשאול משהו? לא. הלכה, צריכים לספור ימים ושבועות. אנחנו בלשם ייחוד, שאנחנו אומרים לפני ספירת העומר, אנחנו אומרים לשם ייחוד קדושה ברוך הוא שכינתה, הנה אנחנו באים לקיים מצוות ספירת העומר, כך תיקן לנו הבן איש חי, לספור ימים ושבועות. כך תראו בלשם ייחוד שמובא בסידורים, לספור ימים ושבועות. כאשר ציוונו השם לקיים את תורתו הקדושה, וספרתם לכם וכו'. בשבעה ימים הראשונים, אני מדלג את זה. אני לא אומר לספור ימים ושבועות, למה אין לנו? יש ימים ושבועות? יש רק יום אחד, יום שני, יום שלישי. כשהגענו היום שבעה ימים, אז אנחנו מסיימים שהם שבוע אחד. אז מי היום השביעי? אז אני בלשם ייחוד, אני אומר לספור ימים ושבועות. תראה, תפתח את הסידור. תראה איך כתוב, לספור ימים ושבועות. אז בימים הראשונים אתה לא יכול להגיד את זה. כן? אז נשים לב לכל הפרטים האלה. וכמובן צריך לספור גם את הימים וגם את השבועות. אבל מה קורה אם אדם ספר רק אחד מהם? הוא ספר דוגמה רק את הימים. או שהוא ספר רק את השבועות. הוא אומר, היום שני שבועות לעומר. או שהשני אמר, היום 14 יום לעומר. יש הבדל ביניהם? היו שני אנשים. ביום של 14 יום, אחד אמר, היום 14 יום לעומר, זהו. לא אמר שהם שני שבועות. השני עשה פוק. אמר, היום שני שבועות לעומר. לא אמר 14 יום. מה אתם אומרים?
רבותיי, אם אני עכשיו יעשה פה חשבון, יש לי 30 תשובות. אז בואו תראו מה כותב המשנה ברורה. בואו תראו מה כותב המשנה ברורה, עוד זין במשנה ברורה. בואו תראו מה כותב המשנה ברורה. לפי המשנה ברורה, אחד יצא ידי חובה בדיעבד, והשני לא יצא בכלל. עוד זין במשנה ברורה. היום 14 יום לא יצא. הפוך. הפוך. כן, הפוך. הרב אלימלך, יש לך עוד זין? רבותיי, הוא קורא בכל. ועל כן, חוזר וסופר בלא ברכה, ואם שכח לחזור ולספור, מונה שאר ימים בברכה. ואם מנה שבועות ולא ימים, כגון שאמר ביום השביעי, היום שבוע אחד, ולא הזכיר ימים כלל, לכול לאלמן לא יצא. אתם שומעים? אז הוא אומר ככה. לכתחילה, ודאי שאתה צריך לספור גם ימים וגם שבועות. אם ספרת רק ימים, תחזור, תספור עוד פעם, אבל אל תברך. אבל תחזור ותספור. אתה צריך לחזור ולספור. אם הוא ספר ימים, אז יוצא בדיעבד. יצא בדיעבד. ואם ספר רק שבועות, לא יצא בכלל. לא, גמרנו. ביום אחר כך לא יכול לברך. יפה. אז לכן, אדם שספר שבועות, ביום שאחר כך, הוא לא יכול כבר לספור בברכה, הוא הפסיד. מה אני אמרתי? אתה אמרת, ימים יצא, שבועות, אבל זה נכון, אבל מסביר, למה שבועות יצא? אז זהו, אז הוא... אז הם מפרשים שאולי שאתה אומר היום שני שבועות. לא, אז זהו, שבעה ימים. אם אתה אומר שבוע אחד. התשובה שהתורה כתבה, תספרו 50 יום. אתה צריך לספור, ככה סופרים. ככה סופרים. לא עשית מה שצריך לעשות, לא יצאת ידי חובה. בכל דבר אתה יכול לשאול את זה. או מה זה משנה אם שמתי את התפילין פה, או מסנטימטר עד ליד. הכל זה נקרא ראש. לא, יש לו את המקום שלו. יש משמעויות, אתה יכול להבין, אבל כשיש משמעות אחת בלבד, בסדר. אז ברגע שכתוב, תספרו 50 יום, צריך לספור את הימים. טוב, בוא נמשיך. הלכה ב', מי קורא? אם טעו ביום העולם וברכו על ספירת העומר, חוזרים לספור כשתשח. והדבקים אינם סופרים עד כוכבים. וכן, ראוי לעשות. תראו, המשנה ברורה מביא, הם טעו, טעו ביום המעונן. היום הדברים האלה ממש כמעט ולא מצויים. כשאדם טועה ביום המעונן, מה זה נקרא לטעות ביום המעונן? אז לא היה שעון. בסדר, לא היה שעון. אבל עד כדי כך, שאתה תחשוב שלילה, ואתה תספור ספירת העומר, ואחר כך תצא השמש. זה דבר מאוד נדיר. אבל בזמנם כנראה שהיה יותר את הדברים האלה. כן, נקדימון בן גוריון. אז כן, יכול להיות גם שזה תלוי גם במקומות, רבותיי, זה תלוי במקומות. יש מקומות בעולם שעכשיו חורף. ויכול להיות באמת שפתאום נהיה חושך. כן, אז עכשיו טעו, טעו ביום המעונן. ובסוף הם מגלים שהם ספרו ספירת העומר. מבעוד.
עוד מבעוד יום. מה עושים? חוזרים וסופרים בברכה. אינני יודע. אז לא היה שעונים, היה בו. בואו נמשיך, הלכה ג' המתפלל עם הציבור מבעוד יום מונע עמהם ולא ברכה ואם נזכור בלילה יברך ונזכור ואפילו עמי אמן על ברכת הקהל אם היה דעתו שלא לכן יחזור יברך ונזכור בלילה בלילה, טוב, היום כולם משתדלים לספור כשמגיע הזמן כן, לעשות את המצווה בשלמותה. הלכה ד' מי ששואל אותו חברו בין השמשות, כמה ימי התפילה בזה הלילה, יאמר לו אתמול היה כך וכך, שאם יאמר לו היום כך וכך, אינו יכול לחזור ולמנות בברכה. אבל קודם בין השמשות, כיוון שאינו זמן תפילה, אין בכך כלום. מגע, וכשהגיע הזמן, אסורים לאכול עד שיזכור. ואפילו התחיל לאכול עוסק וסופר. אם התחיל לאכול קודם שהגיע הזמן, אינו צריך להפסיק, אלא גומר אכילתו וסופר אחר כך. אז מרן פה גילה לנו, מרן גילה לנו כאן, שקודם בין השמשות, כיוון שאינו זמן ספירה, אין בכך כלום. יוצא כאן דקדוק מדברי מרן, שאם לפני השקיעה אתה סופר ספירת העומר, לא עשית כלום. זה לא קשור לפלג המנחה. פלג המנחה זה העניין של תפילת ערבית, שזמנה, אבל ספירת העומר זה הולך לפי יום. תפילת ערבית זה לא קשור ליום. אתה יכול שעה לפני השקיעה להתפלל ערבית. זה, ודאי שזה לא נקרא שאתה, שזה לילה. אלא שלגבי התפילת ערבית, רבי יהודה סובר שזה זמנה. שתפילת ערבית, מי שכבר אתה, מפלג המנחה, זה גם זמן תפילת ערבית. אבל זה לא קשור למציאות של יום. למשל, יבוא תינוק שלא מעלו אותו. 10 דקות לפני השקיעה, זה נקרא יום השמיני או לא? לא, 10 דקות לפני השקיעה. יום השמיני לכל דבר. תבוא, תגיד, אני עכשיו את התינוק של מחר ימול היום 10 דקות לפני השקיעה. זה יום שביעי. אין דבר כזה, תגיד, נהיה פלג המנחה, לא פלג המנחה, זה כלום. הנושא של פלג המנחה הוא רק לגבי תפילת ערבית, ש... הזמן של התפילה, רבי יהודה סובר, שזה, מי עכשיו זה כבר זמן התפילה? אבל זה לא משנה לי שזה נהיה עכשיו לילה. היום הוא יום. רבי יהודה סובר שאתה יכול גם שעה לפני היום, זה גם יכול להיות תפילת ערבית. לכן, לקריאת שמע זה לא מועיל. לגבי קריאת שמע בזמנה זה לא מועיל. כי הקריאת שמע היא שייכת לפי היום, לא לפי הזמנים של התפילות. לכן שלא נתבלבל ונדמה הלכה להלכה לגבי פלג המנחה מהתפילה. בשום פנים ואופן, אם אדם מתפלל במוצאי שבת ערבית מפלג המנחה. הוא לא יכול להוציא שבת. הוא לא יכול להגיד, אני התפללתי ערבית, אני עכשיו יכול לחלל שבת. אין דבר כזה. אבל מה פלג המנחה? בסדר פלג המנחה. זה נאמר רק לגבי תפילה, שזה נחשב שהתפללת. אבל לגבי המציאות של היום, זה עוד עכשיו נחשב ליום. לא, אנחנו מדברים על מוצאי שבת. במוצאי שבת, אנשים באים להתפלל מוקדם. לכן אצלנו בבית הכנסת, הרב מועלם, עליו השלום, עשה תקנה, שלא יתפללו במוצאי שבת רק 20 דקות אחרי השקיעה. למה? אנשים היו באים,
אומר, אני פלג המנחה, אני מתפלל כבר ערבית. גמרת התפילה, הולך מחלל שבת. לכן אמר הרב המעלם אצלנו בבית כנסת, לא יתפללו רק 20 דקות אחרי השקיעה, יתחילו להתפלל ערבית של מוצאי שבת. ברוב המקומות מחכים עד שמה שכתוב בלוחות צאת שבת. אבל הצאת שבת זה ב-20 דקות אחרי השקיעה, זה גם כבר צאת שבת. רק זה בלוחות עשו חומרה, וזה טוב. וזה טוב. אבל שתדעו, שפלג המנחה הוא לא קשור למציאות של היום. ולכן, לגבי תפילה, בסדר, אני יכול להתפלל ערבית בזמן הזה. אבל היום הוא יום, ולכן אם ספרת ספירת העומר לפני השקיעה, לא עשית כלום. לא עשית כלום. בבין השמשות, שם יש מחלוקת. אם אפשר לספור בין השמשות או לא, אבל זה אחרי שכבר נהיה שקיעה. לכן, מרן גם מביא, הדבר הכי טוב, לספור אחרי צאת הכוכבים, לצאת בצורה ברורה לכולי עלמא. לכן, יש הרבה אנשים בשבת, רוצים להתפלל ערבית מוקדם. למה? מתפללים מנחה, אומרים קבלת שבת, עכשיו, מה יעשו? מה יעשו? מה עושים אצלכם הרבי אלימלך? בליל שבת, כל ליל שבת, מתפללים מנחה, נכון? כן. אמרו קבלת שבת. איך מגיע הזמן של ערבית? מחכים. ואם אין רב שדורש, מה עושים? מחכים. יפה. אז אצל הספרדים הם לא אוהבים לחכות סתם. אצל האשכנזים, אני אומר, זה כל הכבוד להם, שהם הצליחו להחדיר את זה, שגומרים מנחה, מחכים עד שמגיע הזמן של ערבית. אצל הספרדים אין, גמרת מנחה, לא התפללת ערבית, כולם נעלמו. לך תחפש אותם עכשיו, תביא... לך תחפש אותם, תביא אותם לערבית. לא, אני מדבר על כל יום רגיל. בסדר. עכשיו, תשמע טוב מאוד. תשמע, אז עכשיו רבותיי, גמרו להתפלל מנחה, עכשיו בדיוק השקיעה. עכשיו מה תגיד להם, 20 דקות יחכו ככה? אם יש רב שדורש, וגם הוא דורש יפה, אז טוב. אבל אם יש, אין רב שדורש כמו שצריך, ואין להם מה לעשות. לא, כל יום, אני מדבר על כל יום רגיל. כל יום רגיל. אז מה עושים? אז הספרדים, שם יש מרח, הספרדים, מה שעושים, לא, זה בסדר. הספרדים, כתב הבן איש חי, שבציבור אנחנו עושים תרתי דסתרי. מתפללים מנחה כמו חכמים, ואחרי זה מתפללים ערבית כמו רבי יהודה. גומרים את המנחה בשקיעה, ומיד מתחילים ערבית. זה נקרא תרתי דסתרי. אומר הבן איש חי, בציבור אנחנו עושים את התרתי דסתרי הזה. למה? אומר, כיוון ברגע שיתפזרו הציבור, בסוף כולם, אף אחד לא יתפלל ערבית. אז אצל האשכנזים, הם הצליחו לחנך אותם, שכולם כמו ילדים טובים יחכו. אבל אצל הספרדים, הדבר הזה לא הצליח. ולכן מיד מתפללים ערבית. אחר כך אתה קורא קריאת שמע. אז עכשיו, באו בליל שבת, אמרו קבלת שבת, נו, מה תפלל ערבית? אמרתי להם, אין בעיה, תתפללו ערבית. התחילו ערבית בשקיעה. אמרתי להם מצוין. אבל תביאו חזן שקצת ינגן. שיעשה לכם מנגינה יפה בקדיש. למה? אני רק רוצה שכשתגמרו ערבית, תגיעו לזמן של ספירת העומר. לכל הפחות שאת ספירת העומר לא תפסידו. קריאת שמע בזמנה, כולם יקראו, בעזרת השם, כולם רגילים לקרוא.
וגם או בקריאת שמע שעל המיטה, אז אתה יוצא ידי חובה. אבל ספירת העומר, אתם מסוגלים לשכוח. לכן תשתדל לכל הפחות, שכשתגמור להתפלל ערבית, שיבוא הזמן של ספירת העומר. אז אם אתה מתחיל ערבית 5 דקות אחרי השקיעה, אתה כבר תגיע כמו שצריך. לכן יקפידו בדבר הזה. יקפידו בדבר הזה, גם אלה שרוצים להתפלל ולהזדרז, לכל הפחות בזמן ספירת העומר, ישתדלו שיגמרו את הערבית לכל הפחות בזמן של ספירת העומר, ואז שיספרו כמו שצריך. נו טוב. עוד פעם נזכרת בזה? חשבתי ששכחת. אני שכחתי. הוא רוצה לעשות נסיעה. להתאוורר. למה? המקום שם, תדע לך, קודם כל, שזה ארץ ישראל. והמקום שם זה אחד המקומות היפים ביותר. לא רוצים מקום של סיכון. הבנתי. אז איפה אתה רוצה ללכת? לצפון? בצפון אין סכנה? מה כיבודו? אתה רואה? מירון יש בעיה עכשיו. אז איפה אתה רוצה ללכת? איפה? טוב. טוב. אז בסדר. נחשוב על העניין הזה. וכמובן שנעשה את זה גם רק אחרי ל"ג בעומר. לא נעשה לפני. מה שכבודו אומר? כבר מעכשיו אני אומר לך. לפני ל"ג בעומר. אנחנו בזמן... שלא מסתפרים, לא שומעים שירים, ודאי שלא יהיה הזמן הראוי לעשות את זה. אחרי ל"ג בעומר, נעשה ישיבת קבינט. כן? ורק נבחר על איזה מקום בים אתה רוצה לשבת. טוב. בעזרת השם ישועתו. בוא נמשיך עוד הלכה, נו. הלכה ה. טוב. יש הרבה אנשים, הם לא יודעים כמה היום לעומר. עכשיו החזן, לא תמיד אתה שומע אותו טוב. עכשיו הוא מתחיל לספור, מתחיל לגייל, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קדישנו מצווה ציוונו, עשה ספירת העומר. הוא מחפש לדעת עכשיו כמה הימים. אז זה בעיה. למה? כי הוא, אם לא ידעת כמה היום ובירכת, זה נחשב יכול להיות אפילו ברכה לבטלה. לא, אין דבר כזה. לכן, אם הוא בדעתו לשמוע מה יגיד החבר שלו והוא יגיד אחריו, אז זה נקרא שכשהוא בירך, זה כאילו על דעת חברו, אז כאילו הוא כן בירך. לא, אז לא חושבים שכולם יטעו. יפה מאוד. לפעמים גם החזן טועה. אני הייתי במקומות שגם החזן טעה. אתמול היה 9 והוא אומר אתמול היה 8. מה אתה חושב? הכל יכול להיות. כולם יצעקו על זה. לפעמים כולם ישנים גם כן. טוב, אני הייתי פעם בליל שבת בבית הכנסת, הביאו חזן, לא חזן, הביאו חזן
שהוא נחשב למרדים. הוא עושה לך איזה מנגינה כזאת שאתה, כולם בקיץ, אתה יודע, בקיץ שאתה מגיע לבית הכנסת בליל שבת, עוד בדרך אתה כבר נרדם. אתה יושב בבית הכנסת, מנחה ערבית, וחם גם כן. אתם, אנשים נרדמים, מה, שעה שמונה שקיעה. 7:50 שקיעה. 8:15 אתה מתפלל ערבית של ליל שבת, אחרי יום כזה עמוס. זה, אנשים זה עייפים. הוא בא, עושה איזה מנגינה כזאת, ככה שכולם נרדמים. זה הגיע שם בברכה האחרונה, ברכת... מעין שבע. המשיך, ברוך אתה השם, מקדש השבת, כולם עונים אמן. הוא ממשיך, רצה השם אלוקנו. הוא חשב שהוא נמצא, אף אחד לא מתקן אותו. הוא ממשיך. עכשיו אני הייתי באמצע 18, אני לא גמרתי את ה-18, אני דופן. אף אחד לא מבין. הוא ממשיך לצא, הוא עבדת ישראל עמך. אני דופק לו, איפה אתה? אתה בליל שבת. בסוף, בסוף, כל דבר יש לו סוף. אבל תראה איזה טעות יכול להיות. וכולם יושנים. אתה אומר מקדש השבת, גמרנו. ליל שבת אתה נמצא. כולם רדומים. זהו, הכל פנים, הכל יכול להיות טעות. טעויות יכול להיות תמיד, גם בציבור. טוב, הלכה זין. שכב ולא בירך כל הלילה, יספור ביום ולא בירך. כן. לא קרה לו בר. למה? הוא קרה. אדם שכח, לא בירך בלילה. חאורה, הזמן הוא בלילה. אלא שכמה שהוא, אם הוא יספור ביום, יספור בלי ברכה, יוכל בלילה שאחריו להמשיך לספור בברכה. לא קראת, תקרא. דילמה, עדת הדילמה, למה זה הכוונה שיגיד. טוב, אדם צריך להקפיד בדבר שלפני שהוא מברך, הוא ידע על מה הוא מברך. הבן איש חי כותב את זה על כל הברכות. אומר, אתה עכשיו מברך ברכות השחר. אתה פותח את הסידור, יש לך, כמה זה ברכות השחר, כמה ברכות יש שאתם מנעים? 20. יש לנו 20 ברכות בברכות השחר. אומר הבן איש חי, כל ברכה לפני שאתה מברך אותה, אתה צריך שבשעה שאתה מזכיר שם השם, תדע על מה אתה מברך. אז אתה לפני שמברך פוקח עברים, אתה צריך לחשוב בדעתך, עכשיו אני בא לברך פוקח עברים ואז לברך. מתיר אסורים, אתה חושב, אבל אנשים לוקחים את הסידור. אתה קורא ברוך אתה השם, אז אתה לא ידעת, כשאתה אמרת ברוך אתה השם, לא ידעת על מה אתה מברך. הוא קורא בסידור, אז הוא רואה. הוא קורא, אבל אתה ידעת על מה אתה מברך? לא יודע, אני רואה. איך אתה רואה? אתה עכשיו מסתכל, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם. אז צריך באמת להסתכל. כן? מה קרה? עשית לנו בעיות? אתה רואה? אז עכשיו, בדיוק. אז אתה לא יודע על מה אתה מברך. נכון? היה צריך לסיים שם למטה. אז לכן, כל ברכה לפני שאדם מברך, קודם צריך לדעת על מה אני מברך. לכן בספירת העומר, קודם כל תסתכל, תראה איזה יום היום, כמה היום, ואז תברך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. יאללה.